שלום, אני אגר, אני גרה בפארק חדרה, בפרויקט של גינדי, צמוד לשכונת דניה. כפי שאתם רואים פה, רחוב מאוד ארוך, יש פה הרבה משפחות. לפני כחצי שנה הגיעו וצבעו את המדרכה באדום לבן. לפני זה היה אפור, והייתה לנו פה אופציה בעצם לחנות. ברגע שצבעו באדום לבן, הורידו לנו כמה עשרות חניות מהרחוב. כפי שאתם יכולים לראות פה, אלו החניות היחידות שיש לרחוב. כמה עשרה רכבים פחות נכנסים פה, יש פה איזושהי חניה מאולתרת בהמשך, אבל זו לא חניה מוסדרת. יש לי אימא נכה על כיסא גלגלים, שהיא מגיעה לפה, אין לה שום אופציה לחנות, אין חניית נכים, לא ברחוב, לא באזור, אין הנמכה על המדרכה, מקום הרחוב בכלל לא נגיש לנכים. היא הגיעה אליי, חנתה על המדרכה שם באמת צמוד לחניה, מקום שלא מפריע לאף אחד, כבר קיבלה ארבעה דוחות על החניה על המדרכה. אנחנו מבקשים שתהיה חניית נכים ברחוב, וזו אפילו דרישה בסיסית.